מיקי רוח פורטמן צוזן מיט ראש הממשלה וג'מי פורטמן צוזן פרזדנט בוש. כן. צוזן, יש כאן לייך את הצייט מיטים, אבל די... mit anderen, aber es nicht das sei wie... Äpfel sind, ihr seid zu sein oder jetzt. Ja, danke. Seit 5 Jahren, zu jedem Million Äpfel in den United States, darf man beweisen, man ist den Stärken. Wir haben die Jod und behalten nicht, was sie noch gerne niederfallen. Ich glaube, sonst zu machen, das war was anderes, könnte es nicht sein. Kommen ins Mann, aber es ist so, als die Sultan Azar oder sie hält euch mit sehr heiß. זה יקיר. הבנתי, ובאמת זה מה שהוא גם יעשה, מפני שזמנים לא קלים, התקופה לא קלה עכשיו, וצריך באמת הרבה... אבל הפיסרון והמגר, הגין הגין זה, הוא ההיפך ממה שעושו עד דאטו, ועד דאטו עושו בהקל שצריך לבטל בלי המשהו על העניין מקריים, ובשביל זה יקבלו משהו, וזהו היפך של הטבע של ארצי סבליס. ארצי סבליס נסקיימה, נסייזלה, נסקיימה, על ידי זה שום תוחזק, שמשהו חיוני בשבילו, אי אפשר בזה לבטל. אם עצמין אפילו כשאנגלית יצאה נגדם, וצטפסתי נגדם, כשוי כוס כל אוהב, אוהב אז נגד ארצי סבליס. ובשביל שאוך הזה, בקו זה, בזה הצליחו, הוא מצליח עם הדעים הזה. אנחנו אומרים להם שמה שבשבילם עניינים של מדיניות חוץ, בשבילנו זה עניינים של קיום. בלעים לי, בין שהמציאות, לדעתי, איננה כזו, כי המסחיל בדיבור, שזה עיקר בשבילנו, אבל כמו שנמצא ממנו, בישיב עם אומץ, לכן מוכרחים לבטא, והקים שמתחילים בבטל, אי אפשר למצוא הנקודה ששום אי אפשר בבטל. אני מקווה שבאמת הוא יחסית, אני חושב שראש הממשלה הוא באמת עומד על דעתו, באמת כי גם כל הרב, הבעיה האמיתית שלנו היא המציאות הישראלית, הפילוג הגדול, הפיצול הפנימי הגדול. הבעיה האמיתית היא שמר שמיר הוא היחידי שהוא להסכים על קמפ דיוויד, ובטבע הכי גודל שמרו זו פחיל, ומסביר בהגויים שזהו טבעס היהודי. כאילו, הסיבה לזה זה באמת נכון, אבל הסיבה לזה היא... זה רמתי, מצעדי גדול. הסיבה. והיקר שאין זה מסים לפרטנר, כדי ארצות הברית, זהו היה מסים בפרטנרים אחרים, ונגיד לארצות הברית, הגישה היחידה שהיא הצליחה עד דאטו, שאין דין בתקף, ומסבירים שאין זה הנה של הקשונות, שזה הנה חיוני, וזהו הטבע של ארצות הברית, שארץ ישראל תהיה חזקה במידל איסט, במזרח התיכון, כי שזהו השותף היחידי האמיתי של בן ברית. באמת השבוע היה לנו, דווקא אני צריך להגיד לכבוד הרב, בשבוע שעבר היינו בשיחות, בדרגים האלו היינו בשיחות בבסיס צבאי אמריקאי, בנושא האסטרטגי, וזה היה דווקא מחמם את הלב, באמת בדיוק בנושא הזה של הברית. אבל זה לא הגיע, הנפש שלו, זה לא הגיע לבקר, ולחץ כמה וכמה לבוש, אז אחרי אנחנו פועלים שזה יגיע, וכבוד הרב בדיוק זה ככה, בדיוק שבדרגים האלו כן, וזה צריך להגיע למעלה. וצריך להסביר מה שאמיר שהשיטה שלו, שבו אוחד כשנלחם נגד קמפ דיוויד, ואיזה רעים הצורס שנגרמו על ידי קמפ דיוויד עד הים הזה, שים למצורת מהחוזה זה. על כל פונים, מכאן לא משהו, הויו, מכאן לא להבו, יהיו לנו שיהיה...